שמע ישראל חרוט בנשמה שלי, שלנו. זה גם החיבור שלי, זה גם ההתחייבות שלי, זה הברית שלי. זה החיבור שלי לקהל ישראל, זה השאיפה שלי, זה הגעגועים שלי, זה האמונה שלי. שמע ישראל כולל את הכל. כ"ח אלול, 17 בספטמבר, שעה 17:00, נקבל מלכות שמיים, ונגיד שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, נפגש אז. משדר מיוחד בערוץ 20, את הרגע הזה אסור לפספס. חפשו בגוגל, שמע ישראל העולמי.